אנחנו דיברנו על הציווי בניין המשכן, שבהתחלת הפרשה הזאת, הפרשת השבוע, פרשת כי תישא, פרק ל"א, מדובר על ציווי בניין המשכן, ומדובר על מלאכה, וגם מיד מפסוק י"ב, גם כן מדובר על מלאכה. ולכן למדנו שמלאכות שבת שאסורות, הם אותן המלאכות שעשו כדי לבנות את המשכן. וזה בדיוק מה שכתוב במקור 2, בגמרא הזאת, בגמרא בשבת, אמר רבי חנינא בר חמא, כנגד עבודות המשכן, זהו כל מה שעשו כדי לבנות את המשכן, הם זרעו, לכן אסור לזרוע בשבת וכו'. דיברנו על ההבדל בין מלאכה ועבודה, שיש עבודה מאוד קשה, כמו אני מרים שולחן ואני מביא את זה למקום אחר, יש עבודה מאוד קשה וזה לא אסור בשבת. מה שאסור בשבת זה מלאכה, כי מלאכה זה מלאכה שאומן היה עושה, craftsman. ולכן ההגדרה של מלאכה בשבת זה בוודאי מה שעשו במשכן, אבל זה דבר שעושה אומן, a craftsman. כמו שעשו בבניין המשכן. אחר כך למדנו את 39 המלאכות שבת שנמצאות במשנה, במסכת שבת, פרק ז' משנה ב', כל אבות המלאכות האסורות, והסברנו את כולם. הסברנו גם כן שלכל אב מלאכה שבמשנה יש גם תולדה, almost like a child. אבל כל מלאכה קשורה למבנה המלאכות. You're going to have to recognize this. חומרי צביעה are the dyes, או גם כן עשיית לחם, are the first 11 as we colored על הלוח. מלאכות לשם הכנת האריגים הם ה-curtains, הבגדים שתלו במשכן, והיו צריכים להרוג אותם to weave them, and there's a whole process. The next, pretty much 13 of them. מלאכות שהם להכנת האורות, the hides, והיו צריכים להרוג אותם עמה, משוחט והלאה are the hides. And then יש מלאכות שונות, the writing and erasing, סימון קרשי המשכן, כותב ומוחק, כי היו צריכים לסמן, to write, את האותיות או מספרים, לדעת which קרש, which board במשכן קשור למה. והרכבת המשכן זה בונה וסותר, ממש להרכיב, to put together, בונה וסותר. פעולות אש זה מבעיר ומכבה, lighting, igniting and extinguishing, פעולות אש. הבאת קרשי המשכן מהעגלה לקרקע, זה עניין של carrying, they had to carry it, הוצאה מרשות הרבים לרשות היחיד, או בתוך רשות הרבים, and then of course, ציפוי הזהב של המשכן is more like the מכה בפטיש, the second to last מלאכה, which is a very hard one to define, אבל מכה בפטיש זה גמר המלאכה, literally hitting with the hammer, גמר המלאכה, like we said, אם יש לי שעון, יד, ואני מפעיל את זה, עכשיו זה עובד, that's a problem of מכה בפטיש. פה היה לנו הרבה toladot, some of them were toladot, some of them were just an example of the avot. Here you have the explanation. We went through all of this in class. I'm not going to go through it here, but all of this should be filled in. And all of these toladot, if they're toladot, you need to recognize them, and you're going to have to connect it to the av. When you don't have to memorize the av, but you do have to know which av is connected to which tolada. You do have to know that. We had an exercise in class where I listed a certain melachot and which ones are they connected to in the binyan hamishkan. אחר כך דיברנו על תולדה, כמו שיש אב במשפחה והילדים של האבא, אבא, the father, והילדים, the children שלו, במלאכות שבת יש גם תולדות, אבל התולדות, the children so to speak, הם אסורות בדיוק כמו האב מלאכה. האב מלאכה חייב מיתה, אם עושים את זה בבית דין, חייבים כרת, if there are no עדים, you cut off from העולם הבא, והתולדה בדיוק אותו דבר, זה אסור מן התורה, וזה גם אותו עונש שמקבלים חיוב מוות בבית דין, וחיוב כרת בידי שמיים, if you don't go to בית דין, and we don't have a בית דין today.
התולדה היא דומה לאב בתכליתה, in its purpose, in its goal, in what you're trying to accomplish. ולכן מי שמחתך ירק מעט מעט, you dice a vegetable, זה תולדת טוחן. Both טוחן and dicing are both cutting things to the smallest possible size. It's not asur to cut a vegetable, it is asur to dice a vegetable b'Shabbat. That's cutting it very, very finely. דיברנו על העניין של מלאכת מחשבת. מלאכת מחשבת זאת אומרת שהמלאכה בשבת שאסורה צריכים לעשות במחשבה. You have to have it all well thought out. כמו מלאכת אומן, כמו שקרaftsman היה עושה. והוא באמת עושה את זה בדרך הנכון. We only learned 2 examples. אבל בדרך הנכון, he would do it with his right hand if he's a craftsman. He would never use his left hand to draw, כי זה לא יצא טוב. אז אחד מהדברים שאני צריך לעשות כדי להיות אסור מן התורה, זה לעשות את המלאכה בדרך הרגיל, in the normal way, בדרך הרגיל, סליחה. ולכן, אם אני מוציא, if I'm carrying with my left hand, זה רגיל, כל אחד נושא דברים, גם ביד שמאל וגם ביד ימין. Carrying doesn't make a difference which hand I do it. אבל אם אני נושא את זה, I carry it, או מוציא את זה, outside in רשות הרבים, let's say, or מרשות היחיד לרשות הרבים, I do it on the back of my hand, כלאחר יד, which has become the word or the musag for doing it lo kedarka. I carry it on my leg, in my sock, or something like that. זה רק אסור מדרבנן, וזה לא אסור מן התורה, אם אני עושה את זה שלא כדרכה, או כלאחר יד. זה לא אסור מן התורה, אבל הרבנים אמרו, I don't want you doing this anyway, אבל זה כמו הכותב ביד שמאל, to put out the light using your elbow, זה אסור בשבת, אבל זה אסור רק מדרבנן. And therefore, we said in class, for people who might be so sick that they can't get out of bed, אולי מותר לעבור על איסור דרבנן הזה בשבילם. And if someone has let's say your grandfather has a migraine, and you want to turn off the light with your elbow, זה אולי מותר, כי הוא חולה בשבת. He's not going to die from it, אבל הוא חולה בשבת, צריך להיות במיטה, ולכן מותר לעשות זה שלא כדרכה. בכוונה, זה גם כן אחד מהדברים שהם מלאכת מחשבת. Things that have to be well planned out. אם אני רוצה לעבור, no one wants to be עובר על איסור דאורייתא, אבל אם אני עובר על איסור מלאכת שבת במלאכת מחשבת, אני חייב מיטה בבית דין, אני חייב כרת, but if I don't do it, בכוונה, for example, with full intent, אז זה מותר לגמרי, and we're going to get there. But there are 2 kinds of לא כוונה, אחד מהם אסור מן התורה anyway, ואחד מהם מותר לגמרי. האסור מן התורה, even though you could say, I didn't intend for this to happen, כי אני עשיתי דבר אחד, and המלאכה happened through that. All I did, for example, פותח את המקרר ויודע שהאור ידלק. I know I didn't turn off the light in the fridge, and I opened the fridge door. אני לא פותח את האור, אני פותח את המקרר. אני לא פותח את האור. אף על פי כן, זה נקרא פסיק רשע. פסיק רשע means I'm doing one act, and the מלאכה will definitely happen. המלאכה בוודאי יקרה. וזה נקרא פסיק רשע. The mashal that we give in the Gemara is if a child says, well, I want to cut off the bird's head, but I don't want to kill the bird. Well, that's not possible. If you're going to cut off its head, פסיק רשע. If I cut off its head, זה ימות. וזה לא יכול להיות שאני אפסיק את הראש, וזה לא ימות. You can't say, I just was hoping it wouldn't happen. It's definitely going to happen. ולכן זה נקרא בכוונה, even if you could say, I didn't intend for it, אנחנו אומרים, זה היה הכוונה שלך, כי זה בוודאי יקרה. example, פותח את המקרר, והאור בוודאי ידלק. נוטל את ידיו על עשבים, I'm over the grass, and I want to wash my hands. אני לא רוצה להשקות את הגינה, I don't want to water my grass, I just want to wash my hands. זה פסיק רשע, זה בוודאי יקרה, וזה איסור דאורייתא. אבל אם זה לא בוודאי יקרה, אולי המלאכה לא יקרה, זה נקרא דבר שאינו מתכוון, the opposite of כוונה, זה לא מתכוון לזה, וזה לא בוודאי יקרה, וזה מותר מן התורה.
So one example is stam liftoach et hamekarer ve'ulai hamanoa, the motor, yifal ve'ulai lo. We always open the fridge on Shabbat when the light is off, I'm saying. Ki hamanoa, hamotor, lo bevadai yidalek, lo bevadai yifal, v'lachen ze mutar liftoach et hamekarer. Lalechet al asavim, when it's low grass, ze lo bevadai ye'aker, it's not going to get uprooted necessarily, and even if I see sometimes it does, ze lo bevadai yikrev, ze mutar legamri. But walking on tall grass, ze isur d'oraita, ki ze psik resha, ze bevadai yikrev. Hitchalnu Mלאכות בישול, דיברנו על צורות שונות של בישול, I'm not going to go into that. דיברנו על לח ויבש, liquid and dry, ודיברנו שזה חי זה רוע, מאכל בין דורסאי זה השיעור, that's the measurement, that's the amount שאסור לבשל בדבר יבש, and if you do that, אני עובר על יסוד דאורייתא, אז זה לא צריך להיות מבושל כל צרכו, it doesn't have to be fully cooked, כדי לעבור על יסוד דאורייתא, that's for דבר יבש. לדבר לח, יש יד סולדת בו, זה החום, that's a temperature of 115 degrees Fahrenheit. I apologize, מאכל בן דורסאי is 1/3 cooked, אמרנו, וזה האיסור, אם אני מביא את הבשר, let's say, לשליש מבושל, עברתי על איסור דאורייתא, אם אני מביא מים ל-115, עברתי על איסור דאורייתא, אף על פי שזה לא מבושל, כל צרכו, אף על פי שזה לא לגמרי מבושל, totally cooked, זה עדיין עברתי על איסור דאורייתא. דיברנו על בישול אחר בישול, ואמרנו שבדבר לח, a liquid, yesh bishul achar bishul, it is asur levashel, even though it's already cooked. If I take water and recook it, ze isur d'oraita, or like the Rabbanan zamachloket, ein bishul achar bishul, b'davar yavesh, if some meat is already cooked, v'ani rotze lechamem et ze od pam, if it's fully cooked, ani rotze lechamem et ze od pam, זה מותר, כי זה לא מבושל פעם שני. It's already cooked, זה לא ישנה כשמבשלים את זה פעם שני. דיברנו גם כן על כלי ראשון, זה הכלי שבו חיממתי את המרק, let's say, it's in its original pot שבישלתי בו. כלי שני, זה כששופכים מכלי ראשון על הכלי השני. אמרנו שכלי ראשון מבשל, if I have, even if it's not on the fire, יש לי אוכל בתוך הכלי ראשון, אסור לשים שום דבר בתוך הכלי ראשון הזה, כשזה חם עדיין, because it's going to cook it. אבל, וגם אסור לשפוך מכלי ראשון, זה נקרא עירוי כלי ראשון, אסור לשפוך מכלי ראשון, אל תוך kli sheni ksheyesh bo ochel. If there's already liquid in there, or even something I'm not allowed to cook, asur lishpoch irui kli rishon, asur lishpoch mi kli rishon al kli sheni. Kli sheni atzmo, I have a teapot, ve'ani shofachti kfar me'ha'ern l'toch ha'teapot, as ani rotze lasim bo tea bags, let's say, asfaradim mekilim baze, Ashkenazim omrim no, we need a kli shlishi, so you pour it from the urn into a teapot, let's say, the teapot into a mug, varak az, mutar la Ashkenazim lasim bo alete o sakite, a tea bag. Irui kli rishon, pouring from a kli rishon onto food or onto drinks, ze isur kemo kli rishon. Irui kli sheni, some people are machmir as well, don't pour from a kli sheni on something, put it, the hot water into a kli shlishi, a mug, after the teapot, va'az, after it's in this kli shlishi, you could put in your tea bag. Gam lamanu shelafi chacham ovadia, im ani mevashel davar yavesh im rotev, im ze rov yavesh, ze nikra yavesh, ve'ein bishul achar bishul, it's okay to reheat it, aval im ze rov lach ze asur. One more quick exception, she'amarnu sheyesh bishul achar bishul b'davar lach, if I have water that's totally cooled down, you may not reheat it, ze bishul v'ze isur, ze rak im ha'amayim hu legamrei tzonen achshav, it's totally cold. But if it's a little bit hot, Omer harama, mutar lechamem et za'od pam, even though it's no longer yad soledet, but mutar lechamem et za'od pam, ein bishul achar bishul b'davar lach, if it's still hot.
המחבר אומר, אבל לא נכון. המחבר אומר, you're only allowed to reheat the hot liquid, אם זה יד צולדת בו, אבל אם זה לא יד צולדת בו, it's lower than 115 degrees, then you cannot do it.